אנחנו רוצים להתחיל את אווירת חודש אלול לקראת ראש השנה הבא עלינו לטובה. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. בואו נפתח ככה בפיוט שמעורר את הלבבות. בן אדם מלך נרדם, קום קרע בתחנונים, שפוך שיחה דרוס אליך, ואדון אדונים, רחץ ודר ואל דאחר, בטרם ימים פונים, ומהרה רוץ לעזרה, לפני שוכן מעונים, ומפשע וגם רשע, ברך ופחד מהאסונים. אנא שערי שמך יהודי ישראל הנאמנים. אנחנו רוצים בעזרת השם כמה הלכות, כמה דברים חשובים לדבר בעניין של דברים שנהגו בחודש אלול, ערב ראש השנה. התרת נדרים וקללות. אני רוצה קצת לדבר בפתיחה על כמה הלכות חשובות בעניין הזה. אז קודם כל, עם ישראל נהגו לעשות התרת נדרים בערב ראש השנה ובערב יום הכיפורים. למה? כתוב, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. נכון? אדם לא יחלל דברו. אדם נשבע, אדם נדר נדר, אדם אמר איזה משהו, אדם עשה איזה משהו ולא אמר בלי נדר. זה כבר נעשה כמו חיוב. יש, לא יחל דברו ככל יוצא סופי תיבות אלול, ככה אמרו דורשי רשומות. איך? לא א' בסוף, יחל ל' בסוף, דברו ו' בסוף, ככל ל' בסוף. מה יצא לנו? אלול. מלמד שבחודש אלול אדם לא יחל דברו. נהגו לעשות התרת נדרים. למה עושים באמת התרת נדרים? ישי עושה איתנו התרת נדרים, אנחנו עושים כל סוף שיעור. נהגו לעשות התרת נדרים, להינצל מעוון נדרים החמור לפני יום הדין הגדול והנורא. ואמרו בזוהר הקדוש, שמי שנתחייב נזיפה או נידוי בבית דין של מעלה, רז ושלום, יישאר בנידויו 40 יום ואין תפילתו נשמעת. אם אדם יש לו איזה נדרים, אם אדם מתחייב איזה נידוי או נזיפה בבית דין של מעלה, תפילה שלו יכול להתפלל וחלילה לא יישמע. יתפלל ולא ישמעו, חס ושלום. אומר כף החיים, לכן נהגו לעשות התרת נדרים. יש כאלה עשו כבר התרת נדרים לפני 40 יום לפני ראש השנה. כבר עשו עוד בחודש אב. אבל אנחנו עושים התרת נדרים עכשיו, אנחנו עושים עכשיו, ביום האלה. והמנהג לעשות, כפי הנוסח שעל פי הגאון, אחידה זצ"ל. זה הולך על הכרטיס זיכרון, נכון? שהוא כולל התרת נדרים ושבועות, כללות ונידויים. התרת נדרים שאנחנו עושים בערב ראש השנה, היא נקראת התרת כללות. היא נקראת התרת כללות. ומה זה? שם כתוב אנחנו על נדרים שנדרנו, ושהתחייבנו בהם ולא פירשנו שיהיה בלי נדר. וכן כללות שכיללו אחרים אותנו, או שכיללנו אחרים. כי אם אדם מקלל אחרים, הכללות יכולות לחזור עליו. ואם אדם כיללו אותו, אנחנו נלמד את הפרטים שיש בעניין הזה. אז, ועוד אנחנו מוסרים הודעה לפניכם שכל דבר, כל מחשבה, הורותה דליבה, שהם נגד רצון הבורא יתברך, כל איזה מחשבה שהיא נגד רצון הקדוש ברוך הוא, אנחנו מבטלים אותו. לכן זה נקרא התרת כללות. כותב הרב, שאנחנו עושים את התרת נדרים הזאת, ומעט התרת נדרים עליו להיזהר מכאן ואילך בכל ענייניו ביתר שאת, שלא יתחייב שוב פעם נזיפה או נידוי בבית דין של מעלה. בגלל זה לא סומכים על מה שעשינו ערב ראש השנה, למה? יש אנשים, רק יצא ראש השנה, וואי, הכל טוב, נחתמנו בספר החיים, הכל בסדר, הכל זה, עשרת ימי תשובה, מעביר אותו ככה, בהמשך מישהו חתך אותו בכביש, קילל אותו, מישהו אמר לו ככה, התעצבן, עשה דברים, לא פרש שיהיו בלי נדר, נדר נדרים. עכשיו לפני יום כיפור, אומרים לו עוד פעם תעשה התרת כללות. אומר הרב, לכן אדם צריך מאוד להיזהר, לדעת שאחרי התרת נדרים ייזהר מאוד. ולשבת ולהתיר נדרים יש בזה חסד.
ועל כן מי שיכול להתיר על האחרים נדרים, יעשה הדבר כן. ולכן, באמת צריך לדעת, התרת נדרים בחינה הלכתית, כותב הרב, מועילה רק לנדרים שאדם נדר ושכח והוא לא זוכר. או שאמרנו שזה דברים שהוא אמר, עשה אותם, ולא אמר שזה יהיה בלי נדר. אני יודע, הוא קיבל על עצמו לקום כל יום לנצח חמה. צריך להגיד, הרי אני רוצה לקום לנצח חמה, בלי נדר. למה? שלא יהיה מצב, פתאום הוא יראה שהוא עייף, אין לו כוח ואין לו זה, שיתחייב עליו בנדר. או כל מיני קבלות. אני יודע, הוא קיבל על עצמו, לקבל את השבת, יש כאלה, 40 דקות הוא מקבל את השבת לפני. קודם כל, הרב כותב שמה שכתוב בלוח, נהגו 40 דקות בירושלים, הוא כותב שזה בא בכלל ממנהג בני אשכנז, העניין הזה. מבחינת ספרדים, אישה מדליקה נרות 20 דקות לפני השקיעה, והבעל הולך לבית כנסת. אם היא רוצה לעשות 30 דקות לפני, היא רוצה לעשות 10 דקות לפני מה שכתוב בלוח, בסדר. אבל למה אני אומר את זה? לפעמים... הרב, אני שמעתי, אם האישה מדליקה 40 דקות בכניסת השבת... אז היא מקבלת על עצמה. מקבלת השבת. כי היא מדליקה... אבל היא צריכה לקבל... אם היא לא רוצה לקבל את השבת, היא צריכה... אנשים לא יודעות את זה. היא צריכה להדליק 20 דקות אחרי הכניסת השבת. כדי שזה לא תתחייב מיד בהדלקת הנרות. אני לא ידעתי את זה. נכון? נכון מאוד. יש הרבה פרטים שברגע שלומדים אותם, אז... אז יודעים אותם ועסקים איתם. אז הרב כותב, קודם כל אדם צריך לדעת. אז קודם כל הקבלה הזאת, מה אני בא להגיד? שוב קבלה, 40 דקות. פתאום לחץ, פתאום זה, מלחיצה את כל הבית, ועלה כמעט החליק במדרגות, כמעט שבר את הרגל. למה? בגלל הלחץ שכתוב בלוח 40 דקות לפני. גברת, הלוח כתוב 40 דקות לפני, אשריך ואשריך, קודם כל זה רק בירושלים. קומות אחרים, מה, אם ירושלים יותר צדיקים, אנחנו ירושלמים יותר צדיקים מהם? אלא מה, אז נהגו. הרב אני כותב, אנחנו בעיקרון 20 דקות. אם אישה רואה שהיא נלחצת והיא לא תסליק את ה-40 דקות לפני, יש לך פור 20 דקות, תירגעי. יכולה בזמן הזה להיקלח, להתארגן, לארגן את הילדים. אדם צריך לבוא בהדלקת נרות שבת שהוא לבוש, שהוא כבר מוכן, שהוא שמח. אמר פעם הרב יגן, עליו השלום, אמר שהשטן מחכה לרגע של הדלקת הנרות. למה הוא מחכה לרגע של הדלקת הנרות? קודם כל, ברגע של הדלקת נרות, שאישה מדליקה נרות, היא מתקנת את החטא, את החטא של חווה. את החטא, כי מה? חווה, היא נתנה לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת. האדם הראשון נקרא חלתו של עולם. לכן, חלתו של עולם היא עושה הפרשת חלה. היא קיבתה נרו של עולם. זה האדם, נר השם נשמת אדם. לכן היא תדליק את הנרות. אישה מדליקה את הנרות. עכשיו, בזה היא מתקנת. אבל בתנאי אחד אומר רבנו ארי. שאישה מדליקה נרות בשמחה. היא כבר עם בגדי שבת, היא מדליקה את הנרות, היא שמחה, הבעל שמח, הילדים שמחים. אבל אם היא מדליקה והיא עצבנית כולה, אומר השטן לקדוש ברוך הוא, תראה איך היא מדליקה את הנרות. אם היא מרוקאית. ככה היא מדליקה את הנרות, היא עושה את זה רק בגלל שזה, היא לא עושה את זה באמת כי היא שמחה. ככה אתה רוצה שהיא תתקן את החטא של חווה? ובגלל זה השטן היצר עושה הכל בערב שבת לקלקל את האוויר. עושה הכל. נלחם, מעצבן את הבעל, מעצבן את האישה, נכנס בו, נכנס זה, פתאום הבעל רואה את אשתו ככה, מתעצבן, ואתה חושב נכנס באיזה דיבוק. תרגע, לא נכנס באיזה דיבוק. היצר עכשיו נכנס בה כי הוא יודע שעכשיו זה השעה שלו. נפש הבאמת. והבן אדם צריך לדעת, זה מושפע מהתניא, אבל אדם צריך לדעת בזמן הזה מה להגיד לעצמו, אני לא אתן לשטן לנצח. אני אעשה הכל להיות רגוע, שלם, בלי לחץ, בלי צעקות, שירי שבת, לשים שירי שבת, אווירה של שבת, להיכנס לאווירה, לעשות את הכל. למה? אני לא אכנס בשיא הלחץ. ולכן אני אומר, בעל שרואה שאשתו נכנסה ללחץ בעשר דקות לפני ה-40 דקות של השקיעה, לפני השקיעה, תגיד לה תירגעי. הרב אמר, הרב אני כותב, מפורש, שלא חייבת 40 דקות, זה רק אם את חסידה ואת צדיקה ואת הספקת. אבל אם לא שווה, אם תהיי בלחץ ותעצבני את כל העולם רק כדי שתצליחי להדליק בתוספת הזו. לא שווה, כי אם תדליקי בעצבים, אז מה עשינו בזה? יש לך 20 דקות, תהיי שמחה. בעלך יהיה שמח, הילדים יהיו שמחים, ואז תדליקו נרות כמו שצריך. אז אישה עכשיו קיבלה את הקבלה הזאת, אז עכשיו... יש נדרים ששכחו, לא זוכים, יש דברים שלא אמרנו עליהם בלי נדר. אבל אם יש נדר שאדם נודר,
כמו שהיום יש סלנג שאדם אומר, נודר. והוא נודר, ויש כאלה באמת מתכוונים. תשמע, אנשים אמרו לי, אנשים באמת אמרו לי. הוא נדר שהוא לא ילך לאכול אצל אחותו. היה עצמני על אחותו, והוא נדר, נודר, שלא ילך לאכול אצל אחותי. את הסעודה. אחרי זה הוא בא, מתחיל לבכות, אני לא יודע מה לעשות, נדרתי שלך לאחותי. עכשיו אשתי מתעצבנת, אומרת לי, מה נדרת את הנדר הזה? מה זה? מה? הרב, תתיר לי את הנדר. מה אנחנו עושים? מה עושים כדי להתיר את הנדרים האלה? אי אפשר לסמוך על האתרת נדרים האלה שיש. אי אפשר לסמוך על האתרת נדרים הזאת. מה צריכים לעשות? צריכים לשבת עם שלושה ורב גדול שנמצא שם, והרב פותח ושואל אותו את שאלת המיליון דולר. אם היית עצבני, אם לא היית עצבני, היית נודר נדר כזה? והוא אומר, ודאי שלא הייתי נודר. ואם היית יודע שלא תוכל לעמוד בזה, היית נודר, ודאי שלא הייתי נודר. וככה הרב מתיר לו את הנדר, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם. אבל, כותב הרב, כותב הרב, שהתרת נדרים הזאת לא תועיל לו, התרת כללות שעושים. אלא אם באמת הוא אמר את הנדר ופרש אותו, והוא זוכר אותו, ילך לחכם. נהגו להדר לעשות בעשרה אנשים, שיהיה גם בתוכם תלמידי חכמים. ואם אין עשרה, די לעשות בשלושה. למה באמת עושים בעשרה? טעם האמיתי כתוב בספרים, אולי נידו אותו בחלום, ונידוי בחלום צריך עשרה. מי מישהו פה יודע אם נידו אותו בחלום או לא? מי זוכר את החלומות שלו? גם נער בן 13 יכול לשבת מכלל עשרה להתרת נדרים. כל הקרובים קשרים להתרת נדרים מלבד בעל אשתו, שאין יכול לשבת להתיר נדרי אשתו. נניח האישה נדרה באמת נדר, או משהו כזה, והבעל בא להתיר נדרי אשתו. אז הרב אומר, הבעל הולך, אומר, הבעל הולך, אומר לה זה, אשתי נדרה ככה. ויש להיזהר שמי שאשתו נדרה נמצאת בעזרת נשים וכדומה בשביל התרת נדרים, שלא יהיה מהשלושה מתירים את הנדרים, ככה הרב כותב, מעניין. ואף אם יש שלושה בלעדיו שיושבים להתרת נדרים, יתנה ויאמר שבא להתיר לכל הקהל חוץ מלאשתו. טוב? אבל הבעל באמת יכול להיות שליח לאשתו. אם האישה בלחץ, מה, לא הספקתי התרת נדרים, לא זה. תגיד לה, תירגעי, תירגעי. הבעל נעשה שליח להישאל על נדרי אשתו, איך אומר? על נדרים שנדרנו על עצמנו, או על אחרים או אחרים נדרו עלינו, מה? שימון הרבותינו מקשים עלינו ועל בנינו ועל נשותינו, נכון? ועל כל הנלווים לנו, נכון? אז אנחנו מזכירים את האישה. או, יפה, כך כותב הרב. יפה מאוד. למה צריך באמת הרב להגיד מותרים לכם, מותרים לכם? מותרים זה חזקה, שלוש פעמים. זה עושה את זה חזק, מה שנקרא. מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם. שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם. כן, זה לשון שהיא חזקה של התארה. מבחינה הלכתית, לא יודע, זה המנהג אבל, זה המנהג ולהגון להגיד ככה, אז אנחנו לא אומרים ככה. בעל יכול באמת, כותב הרב, אישה יכולה למנות בעלה שיהיה שליח להתרת נדריה מפני שאשתו כמותו. ולכן באמת, אישה תגיד לבעלה, הרי אני ממנה אותך להתיר את הנדר. מהדין ניתן לעשות גם התרת נדרים דרך הטלפון. אם מישהו לא יספיק, ועושים דרך הטלפון, כמו ששומעים ברדיו שעושים גם כן, זה גם אפשר לעשות. אבל אומרים שזה לא יוצא דרך חובה. לא, יוצא, יוצא דרך חובה. כל עוד שזה באמת בשידור ישיר, שידור חי, לא הקלטה. לא הקלטה, שידור ישיר. רב, עשרת העין. שידור ישיר, הרב אומר, עשו את זה. שנה שעברה גם אני זוכר שעשו את זה, פרסמו את זה ברדיו. עדיף לבוא, עדיף לבוא, כן? אבל באמת מי שלא יכול או משהו כזה, זה, גם הועיל. כותב הרב, כותב הרב, שמי שלא הספיק לעשות התרת נדרים מנהוג, אז יוכל לעשות מה שעושים בפני שלושה. שהעיקר שמה שאומרים שם, שהוא מתחרט על הנדרים, השבועות ועל כל מנהג שהוא לא אמר בלי נדר וכו'. יש לו נדר, יכול לעשות אחרי השיעור. אבל אם אדם יש לו ממש נדר שהוא נדר, זה חייב להישאל עליו ולפתוח אותו. ואם הוא נדר ולא זוכר מה נדר? אז לכן, בשביל זה יש את התרת נדרים הזאת. אנחנו אומרים, נדרים שנדרנו על עצמנו, ואנחנו לא זוכרים, או שפירה ולא פירה שהוא שיהיה בלי נדר. אז בשביל זה נועד התרת נדרים הזאת. כותב הרב, על עניין של הכללות, אני אגיד כמה מילים על עניין של התרת כללות. כתוב בתורה לא תקלל חרש. וואו. מכאן למדו שכל המקלל אדם מישראל לוקה שנאמר לא תקלל חרש. מה זה דווקא חרש? אומר למה נאמר חרש? אפילו שהחרש לא שומע
הוא לא מצטער שאתה מקלל אותו, הוא בכלל לא יודע. אבל לוקח על כללתו. ולכן כל שכן אדם ששומע, והוא מבין שאתה מקלל, שיש איסור גמור מהתורה לקלל כל אחד מישראל. ואף המקלל לא בשם ולא בכינוי, אף על פי שאינו לא לוקם, מכל מקום עבר על איסור. כן, אדם רגיל, אני לא מקלל בשם השם, כמו שהיה אז בזמנם. אלא מה? הוא אומר רק, הוא מקלל אותו. הוא אומר גם זה איסור שאדם צריך מאוד להיזהר בו. מהי כללה? כל דיבור שתוצאותו ומשמעותו הם יחול לדבר רע שאירע בעתיד, ובפרט אם מזכיר שם השם או אחד מהכינויים של השם בתוך הכללה, זה נקרא כללה. שלמשל, שהוא אומר לו חלילה, הוא אומר לו, השם ישרוף לך את הבית חס ושלום. זה כללה. הוא מקלל אותו, שאירע לו נזק בעתיד. שיסרף לו הבית, שיסרף להם הכפר. גם. כן. טוב. אומר, משאלת הלב, גם כשלא מקלל במפורש, אלא אומר לו, השם יעניש אותך. וואי, כמה אנשים נופלים בזה, אה? השם יעניש אותו. או אומר שהוא מקווה שהשם ייתן לו את העונש הזה. גם בכלל כללה. כמו כן, אין צריך לפרט הכללה או האיחול, אלא אם הוא אומר, השם ישיב לו כגמולו, זה גם, כאילו הוא מקלל. המקלל בלשון עקיפה כגון שאומר, אל יהיה פלוני ברוך להשם. אז חס ושלום. זה גם סוג של כללה. העונה אמן אחר המקלל, יש כאלה אומרים שהוא גם מתחייב. כשם שאסור לקלל אדם מישראל, אסור לקלל את עצמו. ידעו, הישמר לך, הוא שמור נפשך מאוד. ושימו לב מה כתוב על העניין של הכללה. כללה היא רעה חולה למקלל וגם למקולל. ושניהם יכולים להינזק, שימו לב. שניהם יכולים להינזק. שאם בלי אשמה כלל, תחזור למקלל. אם באמת, קיללת איזה מישהו, חלילה. והמקד בן אדם הזה, כלום, הוא הכל צדיק, הוא לא עושה חשום דבר רע, מה אתה רוצה? זה, אז באמת, היא תחזור על המקלל, שקילל. ואם יתקיימו הכללות, הוא ייתן את הדין, שגרם שחברו יענש. וביותר יש להיזהר לנשים, שפעמים מקללות ילדיהן. ובוודאי שאישה לא רוצה שחס וחלילה יקרה לילד שלה משהו, אבל בגלל כעסה עשתה את זה, אוי להם, עתידים ניתן את הדין. והמקלל את חברו שנוא לפני הקדוש ברוך הוא. אבל מה עושים כללים? אז בשביל זה אנחנו גם עושים את האתרת כללות. האתרת כללות הזאת מועילה. בין כללות שקיללנו אחרים, או אחרים קיללו איתנו. אבל אני חבר שלה איזה קוט עבודה, או, יש לפעמים שכללה תופסת. תופסת. כותב הרב, יש כוח באותו דיבור לפעול ולהזיק. והוא לא דבר שבטבע הרגיל, הם דברים שנעלמו מאיתנו סיבתם. הוא אומר, כללת חינם, האם היא יכולה להזיק? כותב הרב, כשם שציפור ודרור חוזרים למקומם לאחר שנשתלחו, כך גם כללה חוזרת על ראשו של המקלל. ופעמים שהיא חוזרת כמו ציפור דרור. מבואר מכאן שהמקולל לא ינזק מחמת הכללה שקיללו חינם. לא חינם. חינם לגמרי. מה הכוונה הזה? שהוא לא גרם כלום. הוא לא השם שקיללו אותו. הוא השם. הוא צדיק וסתם עכשיו יצאו עליו וקיללו אותו. הוא הקצוקו. כולם כתבו הפוסקים שאם למקולל יש חלק בגרימת הכללה, כגון מעשה ללא הגון שעשה, אף שאין מעשה הוא מחייבו כללה. והמקלל עובר על איסור. אבל אין זו כללת חינם, ובמקרים הללו אדם יכול חלילה להינזק. אם באמת הוא השם, לכן אדם כמה צריך להיזהר בעניינים האלה, לבקש סליחה, לבקש מחילה, ערב ראש השנה, גם שלא יתפסו כל הכללות האלה, לבוא להתנצל, לבוא לסיים את הסיפור, נסיים באמת באיזה סיפור. רגע, הרב, שאלה, אם עכשיו בן אדם קילל, יכול לבקש סליחה מהשם ומהבן אדם? צריך גם לבקש מהבן אדם, אם קילל אותו. זה מה שאני אומר, יכול לבקש סליחה וזה יתבטל? כן, אם הוא באמת איזה, הנה כותב הרב, אם אדם שומע שקיללו אותו, או מקלל אחרים, אז קודם כל אם אדם קיללו אותו, יאמר, לא כן יהיה, אלא גם ברוך יהיה. אדם שכולל יעשה דבר, כן הכללה שתחול עליו, כדי שכביכול כבר תחול. מה זאת אומרת? אומר, ראינו בגמרא, אישה באה על הדין, וקיללה את רבה שתטבע הספינה שלו. וואו, הוא דיין, כנראה פסק לחובתה. באה, קיללה אותו, שתטבע לו הספינה. מה עשה רבא? אמר לתלמידים שלוקחו את הבגדים ותטבלו את זה במים. למה? שלא. כן. לוקחו את הבגדים שלי ושימו במים. למה? שכאילו כבר חלה הכללה, מה שנקרא. מה, הוא חישש מהכללה? כן, ככה למדנו מהגמרא. וכן בגיטין, אישה אחת קיללה את רבא ברבונה שירד מגדולתו. מה עשו לתלמידים שלו? הפכו את הכיסא שלו.
כאילו זה נקרא שהורידו אותו מהגדולה שלו. מה זה מתפתל? כן. עוד דבר, יתפלל ויבקש מהשם שלא תזיקנו הכללה, או יבקש מצדיק שיברך אותו. והתרת כללות מועילה לעקור את הכללות כלא היו. אז מי שנהג לעשות התרת נדרים וכללות, כמו שנהגו לעשות, אחרי השיעור נהגו לעשות בערב שבת, זה גם מועיל, שאם כללו אותו, זה מבטל את הדבר הזה. מה נאמר ומה נדבר? מה נדבר ומה נצדק? כמה אדם צריך להיזהר מאוד מהעניין הזה של הכללות. גם אם אדם אומר על המישהו שחלילה ימות אינשאללה, זה נקרא כאילו הוא מקלל בשם השם. כי אם היינו מה אומר? שאלוקים יקלל אותו. ולכן יש להזהיר את ההמון וקלה הדעת שאמירת הללה, הוא כמו שם השם. ויש להיזהר שלא לאומרו ללא צורך. אז כן, כמה צריך לשים לב בעניין הזה של הכללות. אנחנו אומרים התרת כללות, שהקדוש ברוך הוא יתיר לנו את כל הכללות, ויקבל את כל תפילותינו ברצון, אמן ואמן. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה, בעזרת השם, תקבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים, ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה, להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה, ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.